תודה, ינון, שגנבת לי שתי דקות מהתוכנית, נתחשבן אחר כך, ניפגש, הכל בסדר, אני זוכר תמיד, אתה יודע. אוהב. זהו, אנחנו כאן עם האולפן הפתוח בתל אביב, שפטל, שמאי. אתה לא יכול להתחשבן איתו, אתה לא מבין. זה הוא, אתה תמיד משדר אחריו, זה לא כמו שמירה שפעם תלפניו, פעם אתה אחריו. פתיח קצר, ואז נתחיל. הבנתי, זה פתיח. חזרנו חברים, חזרנו והתחלנו, הפייסבוק עוד לא באוויר, מחלקת דיגיטל התעורר. שפטל, אלן, מה נשמע? אלן, בסדר גמור, אחרי סוף שבוע נעים ונחמד, אבל אני מוכרח לומר שאני מאוכזב מאוד מאוד מאוד, הן מהפוליטיקאים החרדים והן מהכניעה של נתניהו להם. הוחלט הרי על סגר... מעניין את ליברמן עכשיו? לא, זה הסלוגן שלו. תשמע, הרי הוחלט על סגר ב-40 ערים אדומות מיום ב'. מה שקרה זה שנתניהו נפגש היום עם דרי וליצמן, והסגר בוטל. הסגר בלילה מ-7 עד 5 זה בדיחה, משום שבלילה ממילא אנשים ישנים. ואם תבוא ותאמר לי חתונות במגזר הערבי, אז אם הם ירצו לעשות חתונות, אז הם יעשו את זה ביום. כי הרי ביום אני לא שומע מעבר לזה שביטלו את הלימודים, וטוב שכך. אני לא מבין שיש איזשהם מגבלות או נוספות. או שיגדירו את החתונה כהפגנה, ואז בכלל. תראה, אני רוצה עוד באמת משפט. זה נכון שהעסק הזה של ההפגנות זה מדגרת קורונה וזה הפקרות. אבל זה לא בגלל הממשלה, זה בגלל בגץ. בגץ לא נותן. לא מסכים איתך, אני לא ראיתי צו של שר הבריאות בעניין הזה, כמו שהוא נתן צווים אחרים, יכול לתת צו. אני רוצה לראות את בגץ הולך נגד צו של משרד הבריאות, ואני אומר לך שהוא לא ילך. אני אגיד לך למה הוא לא נתן, משום שהוא יודע שבגץ יבטל אותו. תראה, אני זוכר היטב, לא אוכל את זה. אני זוכר היטב שחשין, זיכרונו לברכה, אמר את הדבר הבא בקשר לטרור הערבי. אהרון ברק מעדיף שימותו עשרות, ובלבד מה שהוא מכנה זכויות אדם ישמרו. אם זה חל לגבי הטרור הערבי, זה כפול 10 חל לגבי ההפגנות. אז קודם כל שיולי אדלשטיין יחתום על צו, יגיד שזה אסור, ואז נראה את בגץ. אין בעיה. אבל קודם כל שיעשה את זה, הוא לא עושה את זה. בגץ אפילו לא נדרש לזה, כי אף אחד לא עושה שום דבר. אני יכול להגיד משפט אחד? בגץ נדרש לזה. אני חושב. בגץ... בעתירות, אבל לא בקטע של... לא בקטע של הפגנה שמסכנת חיים בריאותית, בניגוד לצו... בעתירות דיברו גם על זה. על זה לא דיברו. אני, אל תגיד לי, אין צו אבל. אבל אין צו. אין צו, בסדר. הצו זה... צו לא עושה שום רושם על בגץ. כתב היום ריקלין, ואני לגמרי מזדהה איתו, אפילו שזה, אתה יודע, לא משחקים בחיי אדם, כתב, כל עוד לא סוגרים את ההפגנות האלה, מי שסוגרים לו בית כנסת, לא צריך לשמוע להם אותו דבר. אני מסכים לגמרי שזה הפקרות מוחלטת במדינה יהודית, הפגנות כן, בתי כנסת לא. אני מסכים ב-100% שזה הפקרות שהשטן לא ברא כמוה. אבל זה לא בגלל הממשלה, זה בגלל הדיקטטורה של בגץ. בסדר, אז בוא נסגור את המדינה, כי בגץ. אני עדיין חושב שצריך לעשות צו בעניין הזה. אני עדיין רועד מעשרות אלפי הרוגים, ממנות קרב, מבתי חולים בקריסה ומקץ האנושות. מזה אני רועד. תמשיכו לדבר. מהבאמים בבלפור אתה לא... תמשיכו לדבר. גרף התמותה השנה הוא בירידה, חברים. אבל עזוב, אנחנו לא נגמור את הוויכוח הזה כאן. מה זה קשור? עוד פעם אני אגיד, בכל העולם... אז עכשיו הוא בעלייה, כי לא סוגרים. בכל העולם השמאל הוא זה שמפמפם את היסטריית הקורונה, והימין טוען, תנו לנו לחיות. רק פה זה להפך בגלל פוזיציה. נכון. זה הכל. נקודה סוף, גמרנו. בוא נדבר על נושא אחר. אתם אמרתם, קץ האנושות, עשרות אלפי הרוגים. האמת שאיך שפתחנו את התוכנית, ארי, כן. באוסטרליה, כן. במדינת ווילס הדרומית, כן. שזה המדינה הכי גדולה מששת המדינות, כן. סגרו את המדינה הזאת, שיש בה 8 מיליון אנשים. כל העולם השתגע. בגלל
שהיו 250 הדבקות ביום. בסדר, נו. אז כל העולם משתגע. אני לא, זה לא משהו מיוחד לארץ. זה עניין בריאותי. עולם, איזה בריאותי, בריאותי. 5,000 איש מזיהומים. אתה יצא לך אבל משהו טוב, מה אתה רוצה? אתה רוצה לראות את הפולטה היום בגרש. אם היית משלם, אם היית משלם את המחיר הכלכלי, שאתה משלם על הקורונה, הכלכלי, הנפשי, החברתי, על כל גורם תמותה אחר, זיהומים בבתי חולים, תאונות דרכים, באותו מספר, היית מפסיק לחיות. כן, אבל לא, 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 ארי, או נפסיק לייצר, זיהום אוויר לשום דבר. לא, גם, באקטואריה. ארי, הזיהום בבתי חולים לא מסכן את האוכלוסייה שמחוץ לבתי החולים. תמיד הזה, כן. באמת, זה... הורג 5,000 איש בשנה. אם היו נדבקים 300-400 אלף... הורג 5,000 איש בשנה, ארי. תעשה את בתי החולים, ארי, אתה לא יכול להשוות... תשקיע מיליארדים בבתי החולים שלא יהיו את ההדבקות האלה. אותו מחיר כלכלי ונפשי שאתה משלם על הקורונה בכל העולם. ארי, אתה לא יכול להשוות בין שרפרף לפיל, ולהגיד, אתה עושה את ההשוואה כי לשניהם יש 4 רגליים. ממך למדתי את זה, הכל בסדר. אהבתי. אתה החלטת, אהבת, בסדר. אהבתי. ראית פעם שרפרף עם 4 רגליים? כן. משהו קונה בשוק הפשפשים, יש להם כולם 4 רגליים, לא? נכון. כן, קונה הרבה שם. קץ האנושות. וגם פסלונים של פיל יש להם 4 רגליים. קץ האנושות, מנות קרב. לא, לא, אני צוחק, לפעמים שם יש לו את זה, הוא תן לו. מה? שואל הקורא, כן. לא, לא, עזוב, עזוב את הקורא. שואל הצופה. לא, ממש לפני התוכנית ראיתי ציוץ, ואני חושב שזה היה של מיכאל בן הרי, ולא הצלחתי להיכנס אליו. דוקטור מיכאל בן הרי. כן, וכתבתי לו שאם הוא כתב ציוץ שישלח לי, אבל מי שצייץ שם, ואני חושב שזה הוא, כתב משהו על בן אוליאל והסיפור, תחת עינויים, וכל הסיפור הזה של פרשת דומה, קצת משהו מכם, וגם נגלה טיפה ממה שקורה באמת מאחורי הקלעים, שזה... יש צו איסור פרסום, אז אפשר לספר הכל. תראה, כן. קודם כל, בית המשפט פסק חד משמעית, שכל הקטע של החקירות של בן אוליאל בשבק היו עינויים. כן, הוא דיבר על הקטין השני, אבל זה משליך גם לאותו... לא, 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 לא. לגבי בן אוליאל ספציפית נפסק שחור על גבי לבן, שהופעלו כלפיו עינויים. עכשיו, מי שנחקר בעינויים, אם זה לא הגנה מן הצדק לבטל את כתב האישום נגדו, אז בשביל מה יש בכלל הגנה מן הצדק? לגמרי. עכשיו, מה בית המשפט עשה? אחרי שהוא נחקר על ידי השבק בעינויים, וכל ההודעות שהוא מסר נפסלו לכן, הוא עבר חזרה למשטרה. המשטרה באה ועושה איתו שחזור. אבל מי עומד ומשקיף על השחזור, ובן אוליאל רואה אותו משקיף על השחזור? אותו חוליגן סדיסט מהשבק, שעמד בראש מסכת העינויים נגדו. שרק להסתכל על הפרצוף שלו, אתה אומר כל מה שאתה רוצה. עכשיו, ברגע שהוא עושה שחזור, והוא רואה שצופה על השחזור אותו סדיסט חוליגן מהשבק, הוא יודע שאם הוא לא ישחזר, כמו שהשבק רוצה שהוא ישחזר, כמו שהוא אמר לשבק בחקירות שנפסלו, הוא חוזר בחזרה לשבק. הדבר הזה אין משהו משפטי. הוא חוזר בחזרה לשבק. זאת טענה משפטית? עכשיו, בית המשפט אישר בכל זאת, הוא אמר, אמנם אומר, לא היה צורך, עדיף שהוא לא היה נוכח משנחק. מוטב היה שהוא לא היה נוכח. עכשיו, אני אומר לך, שאין בית משפט אחד בעולם המערבי שבנסיבות האלה היה מקבל את ההודעה. אני אלך לך יותר מזה. בן גביר, בתיק של שריפת הכנסייה, היה בדיוק אותו דבר. בהוראה של שי ניצן... הלחם והדגים אתה מתכוון בתפון. כן, כן. בהוראה של שי ניצן, הכניסו את הנאשם שם למתקן מיוחד של עינויים של השבק. בהוראה אישית של שי ניצן, עינו אותו, פסלו את ההודעות, ואז הביאו את המשטרה בשביל שימסור אותה הודעה שתחת עינויים בשבק. והוא מסר, ובא בית המשפט ואמר, לא, אני מצטער מאוד. הוא עדיין תחת העינויים הנוראיים שהוא עבר בשבק, ולכן גם ההודעות שלו במשטרה, שכביכול מרצון חופשי, זה לא תופס. את זה בית המשפט שדן את בן... אגב, זה אותו בית משפט ממש. כן. בית המשפט המחוזי מרכז. אבל זה ההבדל. זה ההבדל בין השופטת מיכל נדב לבין שלושת השופטים שאישרו הודעה ושחזור
כאשר העין הרעה הסדיסטית המנובלת של השבק צופה בשחזור. אוי לנו ואבוי לנו, ואני אומר באחריות מלאה, אין בית משפט בעולם המערבי שהיה מאשר הודעה כזאת כבסיס להרשעה. בוא, אז אני אגיד לך, אני לא סומך את ידי או את ידיי על הודעות של השבק שנתקבלות שלושה שבועות אחרי המעצר, בין אם זה אוליאל ובין אם זה מי שמואשם ברצח החייל עמית בניגל. לא סומך, נקודה סוף. רגע, אבל... היום אתה החלטתי? רגע, רגע. יש הבדל? לא, לא. כל העניין... זה דרך אגב... כן. זכויות האדם לא נועדו, וזכויות נאשם בפלילים, לא נועדו בשום פנים ואופן כלפי אלה שקמים להחריב את המדינה. אבל אם זאת הודעת ש... אבל סליחה, אבל אם זאת הודעת שווא שנעשתה אחרי עינויים, אז איך אתה יכול להחליט אותו? רגע, רגע, גם אם אני אלך איתך בגישה הלא נכונה הזאת. רגע, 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 רגע. קודם כל אני מסכים איתך, גם מנחם בגין אסר על השבק לענות. זה שהשבק לא ביצע את ההוראה זה משהו אחר. מנחם בגין הוא ולא אחר אסר על השבק לענות. אני לא בעד עינויים, אני לא בעד עינויים, אלא בחריג אחד צצה מתקתקת באמת, ואז לא להשתמש בזה לצורך הרשעה במשפט. אבל רגע, רגע, עוד משפט, עוד משפט. אבל דעתי שצריכה להיות מערכת משפט וכללים שונה לחלוטין במשפטי טרור ערבי לבין שאר המשפט הפלילי. אבל אם הוא טרור הורשע, זה עדיין לא טרור. טוב, אבל בסדר. טוב, חברים, אנחנו... רגע לפני ההפסקה רק נקרא לוי כותבת, ברור שאדם שמענים אותו יעדיף להודות מאשר לחזור לקטע של עינויים. יש כאן עוד תגובות בעניין הזה. אני רק אומר במשפט אחד ככה, בעדינות על מה שמותר. כי יש צו איסור פרסום, יש שם עירור על כל העניין הזה. יש, בתיק הזה של דומה, יש... נקרא לזה ככה ראייה חדשה. בסדר? זה, אני מכיר את הסיפור, ואני אומר לכם, מה שאני מכיר, מדהים. מדהים הסיפור הזה, ואיך אמרת, בית משפט במקומות הרבים בעולם, הדבר הזה היה פוסל את כל מה שהיה. אין, אני אומר שוב. טוב, אנחנו רק שפת, אנחנו נצא רגע להפסקה קלה, ומיד אנחנו נשוב כאן לתל אביב. חזרנו, חברים יקרים, כאן האולפן הפתוח בתל אביב. מימיננו יש שיעור תורה, שיעור הרגיל שיש כאן עם חב"ד, ופשוט מדהים לראות, ואני זכיתי גם תפילת ערבית. ולפנינו יש היכל התרבות שהתנהל כאן, כמו שאני מבין היום, קונצרט בכורה. כן, יצאו מכאן שתי הצגות היום. כן, אגב. הם יצאו והם קיבלו את ערוץ 20 על הפנים ככה. אגב, במקום הזה, בלב ליבה של תל אביב השמאלנית, הקיצונית, הפנאטית, הפוסט-יהודית והפוסט-ציונית, לקיים תפילת ערבית במקום פתוח, זה קידוש שם שמיים ברבים. קיבלתי את הכיפה מהרב, אז בכלל היה לי כיפה שחורה גדולה. זה כמעט קידוש השם, כמו שיורם הולך עם כיפה. ברור, ברור, הולך עם כיפה ברחובות אירופה. אתה מבין? זה גם קידוש השם. אז יש לי, לא, מגן דוד זה תמיד. קדמת דנה. אני יכול להראות, יש לי צילום עם לנסקי וחבורתו מלפני 40 שנה במיאמי. חבורתו. תמיד, זה לא חבורת האמת. אבל אף אחד לא יסתכל עליו. הוא אומר, חבורתו, אתה מבין? הדבר שהכי בולט בצילום זה המגן דוד. כן, טוב, מעניין בעניין הזה. רונית מלכה מבקשת, תדברו בבקשה על הבידוד המדיני. כן. זמן לא דיברנו על הבידוד לא, המדיני. לא, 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 לא. האיש כל כך עסוק לא, בתיקים לא. שלו. הפרשן דל השמטה, אדון בן כספית, סיפר לנו על 10 עמודים במעריב, עיתון שכמעט אף אחד לא קורא אותו, כיצד, לא בידוד מדיני, צונמי מדיני, אלא אם כן אנחנו נתחיל להיכנע לדרישות של האויב הערבי הפלשטיני. צונמי מדיני, לא בידוד מדיני. עכשיו, אני מניח שבאוהלי השמאל, שהם זהים לגמרי לאוהלי כדר, תרתי משמע, יש אבל על זה שגם מדינה אירופית הולכת להעביר את השגרירות שלה לירושלים.
אני בטוח, זה ממש אבל באוהלי השמאל, כמו באוהלי קדר, שזה דרך אגב אי נוח. מה אתה אומר על הבידוד הבדיני הזה? אני רואה פה פודל חמוד כזה בז' מת, לא, אבל אני מתנצל, מת לאכול את ההוגות הנהדרות שאלן משרקי פה מילנד ורבי לנו, והבעלים לא נותן לו. תן לו איזה, אסור לכלב? מותר לו כמו שמותר לך. מה אני אומר על מה? על הבידוד המדיני? אתה יודע שאני רואה כלבים, אני לא יכול לדבר על שום דבר. מכיר את הבעיה, הבעיה הזאת קיימת גם אצלך. איך קוראים לכלב דרך אגב? נאפיס. כן, בקיצור... זה מתאים לבלפור. טוב, שלא מפגש הסטייק. בקיצור, תקשיב. הבידוד המדיני... אני אשנה את השם של הפגנת בלפור עכשיו, כן. תקשיב, מה זה הבידוד? יש הבידוד המדיני... תראי מיקרופון. יש בידוד מדיני, ויש קץ דמוקרטיה, ועוני משתולל ברחובות, והמצב הוא קטסטרופה. נו, מה לעשות? ואין שולחן אחד ריק מאחורינו וגם לפנינו. תראו מה הולך פה. שולחן אחד ריק. הכל מלא. הכל מלא, באמת, okay. טוב, אבל בכל אגב, זאת... אגב, אפרופו אבל הצונמי אני המדיני, רק בשלום אני אוהב ללכת לפי הניסוחים של בן כזווית. הצונמי המדיני, אפרופו, השר החוץ של סודן אומר היום, אני מוכן לנורמליזציה מלאה עם ישראל, רק אני רוצה להרוויח משהו בעניין הזה, וביקש מפומפאו לברר מה הוא הולך להרוויח. אפשר לתת לו משהו, למשל אפשר לבנות לו אולי משהו להתפלה, או אני יודע מה הסוג הזה, ככה שהוא יממן רק חצי מזה, או גיי וייס. על כל פנים, זה שאומר לך שר חוץ של המדינה הערבית השנייה בגודלה, דרך אגב, מבחינת אוכלוסייה והכי גדולה מבחינת שטח, סודן, זה שהוא אומר לך שהוא מוכן, ולא תמורת איזה ויתור על שטחים או אני יודע מה, נורמליזציה מלאה עם מדינת ישראל, זה הסימן הכי מובהק לצונמי המדיני שאנחנו נמצאים בעיצומו. אולי מתכוונו לבידוד מסירת שטחים, לא יהיה. כן. זה הבידוד שהם התכוונו, הרי אתה יודע, הם עדיפים למסור ואז לעשות שלום. טוב, עכשיו משרד ראש הממשלה, לשכת ראש הממשלה מוציאה את כל הנושא של, בהמשך להצעה עדכנית, ועדת השרים, על ההחלטה עם ה-40 רשויות, צריך גם לומר דבר אחד שלא אומרים כאן בפה מלא. כל פעם כשיש משהו אצל החרדים מתנפלים על החרדים. שנייה, תן לי, אתה לא יודע מה אני רוצה לומר. מתנפלים על החרדים, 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 החרדים. רוב הרשויות מ-40 הרשויות זה ערבים. נכון. ואני לא רואה התנפלות. נכון, לא רק שאין התנפלות. לא רק שאין התנפלות, אני מוכרח לומר, עם כל זה שאני מתאהב את הנציגות הערבית בכנסת, שזה כנופיה אנטישמית שחותרת להשמדתה של מדינת ישראל. אתה בטח מכוון לכפר קאסם, אני ככה קורא בין השורות. כן, כן, אבל כדוגמה, ראש העיר של כפר קאסם אמר, אם הממשלה לא הייתה מחליטה על בידוד, אני הייתי מחליט על סגר על כפר קאסם. זאת אומרת, אתה רואה אפילו אצל מנהיגי הציבור הערבי, שהם האויב הערבי מבפנים, טיבי, עודה, יזבק וכיוצא באלה, זה ממש האויב הערבי מבפנים, אפילו הם לא מצייצים אל מול צעדים הכרחיים שפוגעים באוכלוסייה הערבית במדינת ישראל. ולכן הסקנדל והזעקות שבר ולהצביע לעבר בלפור כתירוץ להתנגד לסגר במקומות שישוב חרדיים שיש שם הדבקה גדולה, זה מעשה הפקרות, זה גם מעשה שהוא אנטי-הלכתי מובהק, כי הוא סותר את ציווי הציוויים ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. הבידוד, הסגר שרוצים להטיל על ביתר עילית, הוא לטובת התושבים בביתר עילית. זה המטרה היחידה של הסגר. לטובת חיי התושבים, זה אפילו צריך לומר את זה ככה. בדיוק, לטובת חיי התושבים בביתר עילית. לא רק שלהם, גם של אחרים. בוודאי, בוודאי. אז רגע, מה הסוף? סגר משבע בערב? בחלק מהערים? שבע חמש. זה פתיחה. זה מצוין, ואז מה, ואז יצטופפו אנשים יותר בשעות שמותר להם לצאת. עזוב, עזוב את זה. נו, בדיחה, נו, זה לא נראה טוב מהסיק הזה. במשך עיקר הפעילות שגורמת להדבקה, בכל מקום, נעשית ביום, לא בלילה. בלילה, קודם כל, במרבית השעות האלה, בין 7-5 בבוקר, אנשים ישנים. קודם כל, זה שעות שברובם אנשים ישנים. חוזרים מהעבודה, נמצאים בבית. כן, מה זה הדבר הזה? כן, גם מסעדות כבר בשעות האלה, צריך לומר, אבל בסדר. כל ההתנהלות בחודש וחצי, חודשיים האחרונים,
לא תוריד את מספר הנדבקים אפילו באחד. אז אבל איפה אתם שמים את האצבע על מה שקורה בשלושה חודשים האחרונים? הממשלה הפריטטית? כי בוא נחלק, עד שקמה הממשלה הזאת, שקמה לטובת ממשלת חירום, מה שנקרא, נכון. הכל התנהל כשורה, מספר אחת בעולם. זה נכון, אבל המשק נפתח דומני לפני הקמת הממשלה הפריטטית. עכשיו, המשק נפתח כתוצאה... אבל נפתח בלחץ. בדיוק. כתוצאה מלחץ היום ונורא, במיוחד של הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, שכל הודעה על פתיחה של מוישה, אז למה לא ינקלה, למה לא דודו, למה לא אברהם, למה לא אני לא יודע מי, אבל בשביל זה יש ממשלה. נכון, היו לחצים, היו לחצים איומים, היו לחצים בכוונה לפתוח את המשק בתקווה שתהיה הדבקה המונית. כן, אני אומר לך, במפורש ככה, כשמדובר בהספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, זאת הייתה המטרה. אבל בשביל זה יש ממשלה. וממשלה הייתה צריכה לפתוח את המשק באופן מאוד מאוד הדרגתי, כמו למשל בניו יורק. כמו למשל בניו יורק. עד היום עוד לא פתחו אותה לגמרי. עד היום, ושיעור הנדבקים שם היום הוא פחות מ-100. פחות מ-100 ליום, ועדיין ניו יורק לא פתוחה. עדיין ניו יורק לא פתוחה. הרי, חצי ראשון... התנהלות מצוינת בכל העולם, בא מסתכל מה עושה ישראל, חצי שני אני רואה, זה דיון לא של פסיכולוגיה, אתה חוזר היסטריית המונים, היסטריית המונים בינלאומית. אז מה, כל העולם אותו דבר? רק לא רק הרישם, בכל העולם יש 10-20% אנשים שחושבים כמוני, גם יותר, גם יותר. לא, אני אל תעשה אותי G5 ולא שום דבר. שמה זוקטמיר, כן, אני אגיד לך, כן. דיגנצה ולטיס משיגה? דיגנצה ולטיס משיגה. כל העולם משוגע. יא, דיגנצה ולטיס משיגה, הר שפטל. תמשיכו, זה טוב. דיגנצה, תמשיכו. גנצה ולטיס פורקט. גנצה ולטיס רזרבי. רזרבי, כן. פורקט, פורקט. מה הוא אמר? כל העולם משוגע. כל העולם משתגע. משיגנה. משיגה זה ביידיש, פורקט זה בגרמנית. כן, אז זה לא נכון. שיגה זה מקום משוגע. אתה יודע איך שואלים בגרמנית? וי זאגט מן אין הוך דויטש גאנץ פורוקט. איך אומרים בגרמנית גבוהה? איך אומרים בגרמנית גבוהה? משוגע. משוגע, משוגע. לא, וזה לא נכון, אומרים פורוקט. אבל בסדר. טוב, מי שצופה בנו חושב שפה יש משיגן אחד אחרי השני, צריך... זה ברור. תראה, אפילו השכנים היקים שלי, וכל השכנים שלי היו יקים, ללא יצא מן הכלל, תמיד היו אומרים משוגה. משיגה, נכון. איך אתה מסביר את זה? אגב, אתה מדבר על השכנים שלך, איך אתה מסביר את זה שבקיסריה, בשנים האחרונות לא, יש עלייה... לא, הוא מדבר על השכנים בנפל. לא, אני בכוונה עכשיו הולך לקיסריה, אני יודע. השכנים שלו בקיסריה, יש עלייה בשנים האחרונות לכיוון ימין. מסיבה נכון, מאוד... נכון, אני לא טועה. קודם כל זה נכון לחלוטין. ככה, ראשית, יש התפכחות, אבל לא בממדים גדולים, בקרב כל מיני אנשי שמאל, שמבינים שהשמאל זה פח השפע פוליטי. אבל עיקר העלייה של הליכוד זה עלייה גדולה של צרפתים, שהם למעשה דור שני למאגרים יהודים מצפון אפריקה לצרפת, והם ברובם המכריע מסורתיים, לאומיים. דתיים, לאומיים, ולכן לליכוד יש 27% בבחירות האחרונות בסיבוב ג' בקיסריה, שזה כמעט כמו האחוז הממוצע הארצי שלו, כמעט 3% פחות, 3.5% פחות מהממוצע הארצי של הליכוד בקיסריה. תופעה מדהימה. כן, באמת. תופעה מדהימה. קיסריה בידינו. קיסריה בידינו. כן, ועומד לקום גם סניף של הליכוד בקיסריה ככה. נוח, צווי דרייו, עוד שנתיים, שלוש. כן. טוב, כל התגובות שלכם על המסך רגע לפני הפסקה, רק נספר לכם שאנחנו נצא מהר להפסקה, כי אחרת זה יהיה משיגן אפסוקה, או איך שאומרים. כן, כן, כן. כן, הייתי בכיוון. אז יאללה, אפסוקה כולה, ואנחנו מיד חוזרי. מיד. סביב, ומאשרים לי מתוך קיסריה שיש התארגנות לפתיחת הסניף של הליכוד. סניף ראשון, אחרי הרבה הרבה שנים, וזה... לא אחרי הרבה שנים, לראשונה. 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 דבר שהיה באמת נשמע דמיוני לפני כמה שנים בלבד.
דמיוני לגמרי. לאט לאט בשקט, שאתה תהרוג את השמאל לגמרי היום עם כל מיני דברים, אל תספר להם. הם מפגינים שם ומקימים להם סניף בדיוק שם. אבל באור עקיבא בטוח, באור עקיבא בטוח היה סניף של הליכוד. היה ויש. היה ויש, עדיין, ברור. אני מניח שיש צאצאים משם. ערן לוי, ערן לוי, לא רק זה, ראש העיר, שברח לקדימה כשזה היה נוח לו. אין רגל שמאלית טובה משל ערן לוי. אחלה ערן לוי, צדיק אמיתי. רץ בבחירות האחרונות למועצות המקומיות וכו', ישירות תחת הליכוד. כלומר, בראש רשימת הליכוד. כן, טוב, 29, מה זה? הראו לי כאן, 27.9% היה בחירות האחרונות. אמרתי, 27, מסתבר. כן, כן, אמת, 8.17, זה... טוב, בסדר. לא, אבל כחול לבן קיבל יותר. כן, טוב, לא משנה, כן, כחול לבן קיבל 50 ו... זה בסדר, אבל זה לא שמאל בתפיסה של אנשים שם, ומשם הוא כבר לא יקבל כחול לבן את זה בחירות הקרובות, הבאות עלינו לטובה בעזרת השם, שיהיו כבר כמה שיותר מהר. כך אני רוצה, וידידנו, ידידנו, אני מכיר אותו, איתי שעסקים רוני צליק, הוא זה שיוביל את פתיחת הסניף שם של הליכוד בקיסריה, והנה למי שלא ידע, זה גם דברים שמתרחשים. יובל כל הזמן שואל וחוזר. פידתי הסניף צריך להיקרא על שם ידידנו יורם שפטל בחייו. חס וחלילה. למה לא? קראו רחוב, ראש העיר גבעתיים עשה מעשה יפה היום, תדע לך, הוא קרא רחוב בגבעתיים על שם ליה קניג, השחקנית בעודה בחיים, וזה יפה. יש גם חדרים עליה, תיאטרון במוצקין, יש גם חדרים עליה, ואילו ראש עיריית חולון קרא את הפארק הכי גדול בחולון, על שם שמעון פרס. על שם שמעון פרס היו הרבה דברים בחייו. רגע, אתם רוצים כמה מקומות בארץ יש על שם טראמפ? כן, טראמפ. יש גבעת טראמפ, ותחנת הרכבת. רק ריבונותן. ותחנת הרכבת שהולכת להיות על יד הכותל תיקרא תחנת הרכבת טראמפ. הקלה, יפה. הרכבת הקלה. כן, מאוד. מה שאני הכי אוהב זה בירושלים שיש את תחנת הלאום, נכון? כן. זה הכי כיף לראות. כן. זה מילים שרק בירושלים אתה יכול לראות בארצנו. טוב, יובל כאן שואל אותי מה דעתכם על התנהלות בנט. הוא שואל גם לגבי הקורונה לפני, אחרי, זאת אומרת שני הגלים, וגם כלפי ראש הממשלה נתניהו. הבנתי קודם כל שניצן הורוביץ אמר היום בערוץ 20 שהוא לא פוסל ממשלה עם בנט, אתה מבין? מי בערוץ? לא, זה יפה שהם אצלנו בערוץ הוציאו ממנו את המשפט הזה. זה איך אתם עובדים טוב. זה מסוג הטרלול של אברמוביץ'. אברמוביץ' אומר ככה, למה שלפיד ובנט לא יחדשו עוד פעם את ברית האחים ביניהם, בנט יוותר לגמרי על כל העניינים של הסיפוח, ואז שניהם ביחד יש להם יותר קולות מה של הליכוד, שדרך אגב זה לא נכון, כן? אבל אז בהמשך לזה, אדון אורוביץ, היזבקיסט הקיצוני, הוא גם כן מפנטז על העניין הזה. ימינה, קודם כל, לעולם לא תקבל בבחירות יותר מחצי ממה שהסקרים מלמדים, ואנחנו כבר רואים 3-4 מערכות בחירות שקורה אותו דבר. הם תמיד מתחילים את זה 13, 14, 15, 12, אני יודע מה, ובסוף עוד פעם אחת מ-13 פעם אחת גם לא עברו את אחוז החסימה. כן, אז אני לא מתרגש לגמרי מהזה. עכשיו מצד שני, תשמע, תשמע, בנט כיום הוא באופוזיציה, ובאופוזיציה כמו באופוזיציה הוא תוקף את הממשלה, וזה לגיטימי לגמרי. אנחנו מדינה דמוקרטית, ותפקידה של האופוזיציה באמת לתקוף את הממשלה. אז מה שאתה אומר במילים אחרות, שברגע האמת, אם תקום ממשלה שיהיה לה התחנות של 61 לפחות, נפתלי בנט יצטרף ברור לנתניהו ולא לשום דבר. אין לי צל צילו של ספק. גם לא אין דרך. מה שהוא עושה, נכון, אני אומר, על סמך זה שאני יודע שלא אין צל צילו של ספק, אלא מה? הוא רוצה לבוא לממשלה עם נתח גדול ככל האפשר, בדרישות? שזה גם כן לגיטימי, בסדר, נכון. שזה גם כן בסדר גמור, פוליטית, כלפי הליכוד. טוב, דוקטור מיכאל בן ארי כותב לי שלא, כן. הוא כתב את הפוסט, אני מחכה. לא, הוא כתב את הפוסט. אולי איתמר בן גביר, אני לא יודע מי כתב את הפוסט. איזה פוסט כבר, לא זוכר על מה זה היה. ולא משנה. אבל מעניין אותי לקרוא את זה, אני מחפש לקרוא את מה שכתבו, כי זה ההתחלה הייתה
מעניינת, אבל דיברנו בעניין הזה. בנט, כן, מה אתה, מה דעתך בעניין הזה? בנט, יורם יסביר לך מה זה ביידיש, אייצס גייבר, אתה מבין? אחד שנותן עצות מהצד, כמו שהוא אמר מהאופוזיציה, ואז הוא בא לאולפנים ומדבר ככה, ואני חושב ככה, ואני חושב ככה, ופה ושם. והקורונה זה דבר כזה ארטילאי, כזה חמקמק, שכל דבר אתה יכול לצייר כניצחון או כהפסד. קל לו מבחוץ לצייר את זה ככה, ואנשי, תראה, מה שחסר, אנשי הקאט, רק לא ביבי, רק תן להם מישהו שידבר נגד ביבי והם יכשירו גם את השטן. כן. ראית איך הם התחבקו על איך הם התנפלו על הברסלבים בשמחה, אנשים כן. שבימים פתאום, רגילים כן, פתאום. הם חברים טובים. בסדר, זו, וליברמן, בסדר. שהם קראו כן. לו עשרות שנים גזען, חשוך, ריאקציונר, המאגר... אופיר... אופיר המאגר ממולדובה אופיר פז פינס בצעד אמיץ אז פרש מחברותו בממשלה אחרי שליברמן הצטרף אליה וקיבל מחיאות כפיים מכולם. עזוב שמי שבסוף נהיה שר במקום הזה רלב מג'אדלה, שזה הסיפור הכי מצחיק שהיה, כי ההסתדרות ניק ידידי רלב מג'אדלה מבנקה אל גרביה לא חשב לוותר על ההזדמנות, ובצדק. אבל איזה מוקצה הוא היה אז. וכשדיבר על עונש מוות למחבלים, אני אומר, לא היה אדם מוקצה יותר מאשר ליברמן בשמאל כולו. אתה רוצה להתאר, תלך למיק ורק לא ביבי. כן, עד, בדיוק, עד שהוא התחיל לדבר נגד נתניהו. כן. וכל עוד הוא ידבר, כי ביום שהוא יפסיק לדבר, גיליוטינה על הראש. ברור, איזה שאלה. ויש אומרים, ולא ניתן לבטל את זה כי לאחר יד, שהוא מרת, מדבר, למה? כי... יואב יצחק טוען, ומה שיואב יצחק טוען תמיד צריך לקחת את זה ברצינות, חרב הפרקליטות מתהפכת מעל ראשו כל הזמן. הוא מזכיר את כל החקירות, הסיפורים של ישראל ביתנו והכל, ונזכיר גם שאימו לתבוע אותו ובסוף לא יצא מזה שום דבר. לא, גורניש, תעזוב. כן, אז גם זה. לא הקימו, שלחו מכתב, היה בית משפט משהו, ובסוף הכל ירד מהפרק. לפחות מה שאני יודע. אז צריך לומר גם את הדברים, לא שזה גם מראה. זה כמו שברק איים... תוך 48 שעות, אם הדיילי מייל, הדואר היומי, לא יסיר את הכתבה הזאת שהוא כתב עליו. הוא מצא על מי לאיים. לא, אני צוחק על הדואר היומי. כאילו אני אתקשר של טראמפ, אני טובה אותך. כן, העיתון האנגלי, הדואר היומי, אז... כמובן שהם אפילו לא הסתכלו לכיוון שלו. תגיד, ובמשקיף לא כתבו שום דבר. על האיום שלו על הדואר היומי הלונדוני אומרים ביידיש שימשון דר גיבר מתתוכס הריבר אין פרסמות, משהו ככה לעצור את כל מה שקורה כאן תדע לך שהעיתון שהוא הכי שונא אבל זה לא זה זמני וושינגטון הוא בכלל זמני וושינגטון הוא בכלל שונא שלא לדבר על דואר ניו יורק משקיף טוב, בואו נסכים. דרך אגב, סליחה. אלן דרשוביץ'. אלן דרשוביץ'. אני הזקן, קראת לי זקן עכשיו. אלן דרשוביץ' הגיש תביעה דיבה בהקשר לפרסום שלו, של איזושהי צצקה, שטוענת שהיא אולצה לשכב איתו כשהייתה בגיל 14. היא טוענת אותו דבר לגבי ברק. ברק לא הגיש שום תביעה. ברק לא הגיש שום תביעה. עכשיו, אני רוצה להבהיר, זה לא אומר שאף אחד לא יבין שאני בדיוק מאשים את אהוד ברק שזה באמת קרה. אבל אני רק מציין את העובדה. אמרו עליו ועל דרשוביץ' אותו דבר. מה זה אמרו? זאת שטוענת שהייתה איתו אומרת. אני אומר, בדיוק. יום רביעי שעבר, יש כתבה שלמה שם. דרשוביץ' טבע, ואהוד ברק לא. והמבין יבין. כן, שהמבין יעשה את החשבון האישי לבד. כן. טוב, בואו בכמה דקות שנותרו לנו להפסקה, כי הזכרת קודם, מבקשים שנדבר על זה, אני אתמול צייצתי בעניין, וגם היום, כי הייתה איזו תשובה, הסקר, אתה יודע, אנחנו לא מדברים על הסקרים, התוצאות של הסקרים, כן. כי אנחנו לא, במילה לא אוכלים את זה, אבל כן. סקר שהציגו אתמול ב-12, הגרף, כן. 65 מנדטים לימין, יותר קטנים. אגב, מאיפה הם הביאו 48... ערבים שמאל. לא משנה, הביאו, מה זה משנה? אני מדבר עכשיו על הגרף. לא, אבל אתה יודע את מי, את מי הם שמים בשמאל? למשל, את אוזר והנדל. הם שמים אותם בשמאל. אתה מבין? כלומר,
ערוץ 12 זה כנופיה נוראה של רמאים, גונבי דעת, שודדי אמת. לא הכל, לא הכל רמאות, בוא. לא, לא, תשמע, הם בעניינים... הסקר הזה הוא הטייה. אין בכלל ספק, הוא הטייה. הוא לא הטייה, הוא בדיוק תואם את ההגדרה שלי. סקר שקר. זה לא הטעיה, זה סקר שקר. כן, וארגון בצלמו עם שי גליק פנו לנציב פניות הציבור, לשכת הנציב. איש יקר שי גליק. כן, וביקשו והתלוננו על העניין הזה, ואז הם מקבלים תשובה מהירה. קיבלנו את פנייתך, כמו הגיעו נוספות, שבה קבלת על גרף מטה בנושא בחירות בישראל, שהוצג בתוכנית גוש לעיתונות וכו' וכו' וכו'. ביקשתי התייחסות חברת החדשות, והוא נותן לו את התייחסות חברת החדשות, כן, שהיא ענתה. כן. אכן מדובר בגרף שגוי שהוצג בשל תקלה טכנית. נו, מודה ועוזב ירוחה, מה אתה רוצה? אנו מצירים על כך, אופולים שם יקרה לו ישנה. היה פעם שהם עשו תקלה טכנית. היה פעם שהייתה תקלה טכנית לטובת המחנה הלאומי. לא, אני יכול צופה רק בערוץ 20, אני לא יודע. אפילו פעם אחת. אבל אני אגיד לכם עוד דבר שקורה, תשימו לב בכל העיגוליאדות האלה, הסקרים והזה. הצבעים האדום פתאום נעלמו, כל כחול. שמת לב? לא. גווני כחול. בסדר. אין יותר אדום, אין שמאל, להראות שזה מרכז כזה, קלאסה. לא, לא, העניין הוא, וזה לב העניין, וזה ברכה. המילה שמאל הפכה לכללה בשפה העברית. הפכה לכללה. ובצדק וביושר השמאל הרוויח את הכללה הזאת. למה? משום שהוא עשה את פשע אוסלו. וכשהוא עשה את פשע אוסלו, למפלגת העבודה היו 4 ולמרץ היו 12. היום למרץ יש 2 ולמפלגת העבודה 2, 3 נניח. זאת אומרת, הם ירדו ב-95%. הם ירדו ב-95% מהכוח שלהם, ובראש ובראשונה, יש עוד מלא סיבות, אבל בראש ובראשונה פשע אוסלו. כן, טוב, מבקשים לך פה משהו, אבל רגע, בוא נראה מי. קודם כל תגיד לנו מי. היא צודקת. אבל מי? רגע, מי? שאלה נכונה, מי שהיא תפסה אותי? אורלי. אורלי, כן. א', אורלי זה השם אהוב עליי, כי אחותי עליה, שלום הקדושה, קראו לה אורלי. שלום אורלי. בועז, אני מבקש ממך היום, כמו בכל פעם, את התייחסותו של ארי שמאי לגבי התבטאות שלו בעבר בפטריוטים. היא צודקת שאמרתי שמנדלבליט הוא יהודי ישר וחביב, ואני מאמין שההחלטה שלו לגבי תיקי נתניהו תהיה מקצועית ובתוך יושרה. אני עדיין חושב שמנדלבליט בגדול הוא איש ישר. אני חושב שהוא נקלע למה... היא מדברת על הסייפה. כן, הוא נקלע... בבקשה תגובה מאדון שמה, שאם נסמוך על מה שהוא חושב לגבי הקורונה, זה לגבי מה שהוא חושב לגבי מנדלבליט, הלך עלינו. לא הלך עלינו, אורלי היקרה. בוא נדבר על מנדלבליט. שום תחזית אימים לא התממשה. ואני יכול להיות, אני עד היום, אני לא חושב שמנדלבליט הוא אדם לא ישר. אני חושב שמנדלבליט היה במערכת לחצים כזאת שסביב כל הפרשייה שאתה פרסמת, הקלטת ופה ושם, שהוא היה כבר במרבולת כזאת, אני לא יודע מה, אולי הנושא היה גדול עליו, אוקיי? לא, לא, לא. אני לא, בטח, לא. נגיד אם הוא היה מגיש מלא כתב אישום על הפרת אמונים בסיגרים, הייתי אומר מלא, ברגע שהוא הגיש את השוחד בפרשת 4,000. תרד לך הסימון. אני אמרתי, משהו קרה. אבל תודה אורלי שאת זוכרת את מה שאני אומר. ואורלי יקרה, אל תפחדו מהקורונה. בשנה האחרונה איבדתי חברים ממחלות, באמת שאנחנו מפחדים. נבזותו והרדיפה האישית של מנדלבליט כלפי נתניהו בא לידי ביטוי בכך שביום שבו עמדה להתקיים והתקיימה מסיבת העיתונאים החשובה ביותר פוליטית מקום המדינה בסוגיית הריבונות, הוא רץ, עבר את הרחוב והזדרז להגיש כתב אישום, פעולה שלא הייתה שום סיבה שהוא לא יעשה למחרת או אחרי יומיים או אפילו אחרי שבוע, כי אתה לא יכול לחזור בך מהצהרה של נתניהו שהוא מבטר על דרישת החסינות מהכנסת. טוב. אי אפשר לחזור בך מזה. 22:44, זה אומר שאנחנו צריכים לצאת להפסקה אחרונה ומיד נשוב כאן לתל אביב, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, אחרי ההפסקה האחרונה, החלק האחרון של התוכנית, בהפסקה אנחנו שומעים פה שירים, כן. איזה תענוג. יש פה שיעור תורה ושירים וכיף. של הרב יונה אליפנט, חבדניק. מדהים, מדהים. לצערי הוא לא מהמשיחיסטים, אבל אני מהמשיחיסטים, אתה יודע. כבוד הרב,
הוא לא, לא. הנה, קדימה, אתה שומע, שומעים כבוד הרב, מתחילים לשיר. צריכים שירים, שירים, שירים. מרומם את הרוח. הזמנתי מהם את ניגון ה... גם אתה צריך לומר, כשהגעת לכאן לפני התוכנית, ראיתי שניגשת אליהם לשם. צדק צמח, בטח, זה ברור, נו. אז זה יפה, זה יפה. יש לך טלפון מהפקה. בהתאם לשיר היידישאי, אוי ונדרה בזינגט, אוי ונדרה בזינגט, זינג נא לחסידים. הנה, הרב, הרב, בוא, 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 אלינו, אנחנו מבקשים מהרב שבורים. אבל לא אתם שומעים, את המוזיקה, תגידו לה, אתם שומעים את השירים מסביב, אבל תענוג, תאמינו לי, זה שווה את הכל, שווה את הכל, הנה, חבר'ה באים לכאן, בואו, בואו, בואו אלינו, בואו, בואו, איזה יופי, תראו איזה יופי, הנה המצלמה עליהם, חב"דניקים הנחמדים, שלום, בואו לכאן, בואו. לפני שהרב, הנה, מצלמה עלינו, לפני שהרב ככה יספר לנו מה קורה כאן, כבוד הרב. שלום לכם, שלום לכם. קודם כל ישר כוח, ואם כבר שרים, שכולם הכירו. היי די דה, ניי ניי ניי, ניי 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 ניי, ניי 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 איזה יופי, איזה יופי. תודה רבה לכם, צדיקים. תודה רבה, בוא, בוא, דקה ככה אלינו. כן. תראה את החבר'ה עצמם, יותר חמוד. כן, כן, בוא, מי שיכול, עם מסכות כמובן, מי שמתראיין זה בסדר, כל אחד בתורו. בוא, הרב, הרב, קודם כל תספר לנו, אני כבר רואה כאן פעם שלישית או רביעית, השיעור הזה מתרגש, פעם הייתם כאן לפנינו, מתחת להיכל התרבות, קודם כל, מה מדובר? פשטות זה שיעור תורה של אנחנו לומדים כבר חצי שנה פה קבוצה רצינית, לומדים טניה בימי ראשון, זה בעצם הספר של האדמו"ר הזקן, הספר הראשון של האדמו"ר הזקן, שזה היום יום ההולדת שלו, אז מזל טוב קודם כל, מזל טוב. מזל טוב. בעצם השיעור הזה היה בתוך הבית, יש לנו כאן בית חב"ד. שפטל יש קשר, אחר כך הוא יספר. יפה מאוד, אנחנו נשמח לשמוע. אז יש לנו כאן בית חב"ד לחבר'ה צעירים וסטודנטים, ובעקבות המצב אז היינו צריכים לצאת החוצה כי יש הגבלות. אז בהתחלה התחלנו את השיעור שם בצד, לא רצינו להפריע, ואז פתאום עשינו כאן תאורה יפה, אז החבר'ה אמרו, בואו נתקדם לכיוון הבימה. התיישבנו כאן עם כיסאות, ומאז אנחנו, ברוך השם, בזכות החבר'ה פה, אנחנו יושבים פעמיים בשבוע, בתשע וחצי, בערב, לומדים שעתיים, אוכלים סושי, פיצה, ראשון ורביעי, כן, תשע וחצי. ואני רואה הרכב כאן דתיים, חילונים, הכל. כן, ברוך השם, זה היופי ש... יש פה כל הסוגים, דתיים שנהיו חילונים, חילונים שנהיו דתיים, חבדניקים שנהיו ספרדים, יש פה, ברוך השם, כל היופי של השיעור הזה, שזה באמת אחדות של הרבה חבר'ה ביחד, מכל הסוגים, מכל המינים, וזה פשוט אווירה מחשמלת שכל אחד מביא מה שיש לו, אנחנו עושים לחיים ביחד, אנחנו לומדים ביחד דברים מאוד עמוקים ומאוד מעניינים, שידוכים יצאו פה. בזכותך גם התפללתי ערבית היום איתכם. כבוד הרב, כבוד הרב, אני רואה פה הרבה חבר'ה צעירים וגם בחורות נחמדות וזה, שידוכים כבר יצאו פה? יש, ברוך השם, יש כמה וכמה וכמה שידוכים. מפה אבל, כן? המשיק, הנה, אמרנו. כל הכבוד. יש פה כמה וכמה שידוכים. כל הכבוד. מאוד עצינים שיצאו ובלי עין הרע. כן ירבו. אשריכם. ישראל ושנסים. איזה שירים הם מכירים? איזה שירים מכירים? אני מכירים? זה לא מכירים. תבואו אליי לשיעור אחר כך, אני חושב שאתם כולכם לא בעניינים. בואו נעשה להם איזה ניגון. הוא צועצה אולי, הוא צועצה. אנא נמזמי. יאללה לה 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 לה. יאללה לה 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 לה. יאללה לה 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 לה. איי, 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 לה, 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 שצלם אותם. לה, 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 יאי, לה, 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 יאי, לה, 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 תראי, איי, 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 לה, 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 תודה, משה. לה, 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 שיהיה לכולם בעזרת השם חג שמח. אתה למעשה, הרב אליף, אתה למעשה שליח חב"ד בהבימה. אני שליח חב"ד באזור הזה, זכתך זכיתי, כן? וואה, הבימה זה נחשב. לא חשבתי על זה. ברוך השם מאוד נחשב. כתוב של עתיד לבוא... הבימה והיכל התרבות. כתוב של עתיד לבוא, במסכת מגילה, בתי תיאטראות והצטדיעות,
יהפכו לבית תורה ובית תפילה. אז לפני חצי שנה שהייתי אומר להם, חבר'ה, יום אחד אנחנו נעבור לכאן, הם לא הבינו מה אני רוצה, אבל פתאום הוא רואה את זה מתקדם. אתה יכול להסתפק, אתה יכול להסתפק בבתי תיאטראות, את האצטדיונים תשאיר לנו? לא, כשהכל ילמדו תורה, אבל תשאיר לנו. יהיה שיעור תורה, ובהפסקה אנחנו נעשה משחק כדורגל. אין בעיה, לשמור על הכושר. כן, מצוין. אבל לא בשבת. זה הרי שמה, בית שמאי. אצטדיונים, לא, להפך, בית הלל. ברוך השם, טוב, ושאר כוח לכם, באמת, תענוג לראות את זה. זה ה... תודה רבה לכם. צריך לומר, זה החצי הכוס המלאה, או אפשר לקרוא לזה של הקורונה, אנחנו רואים תפילות בחוץ. בכל מקום בארץ, אתה מטייל בעיר, אתה רואה אנשים מתפללים. בקניון במסרת. אתה רואה בכלל התרבות שיעורי תורה. וואי, וואי, טוב שהזכרת לי. תבטיחו לנו רק דבר אחד, גם אחרי הקורונה שזה יימשך כאן. בעזרת השם, מכאן אנחנו ממשיכים ישר לבית המקדש עם כולם. יש שיעורי תורה בכל מקום בכדור הארץ, להתכונן חבר'ה. תראו מופתעים. הרגת את הארץ שם. להפך, אני משיחיסט. פוצו עצה ותופר, דרו דמר ולא יקום. פוצו עצה ותופר, דרו דמר ולא יקום. כי עמנואל. ישר כוח, ישר כוח. רגע, טוב שהזכרת לי, אני צריך למסור דש לזוג נחמד שפגשתי היום במבשרת. שידוך, שידוך? אברהם, לא, לא, אברהם יונה וביתו ציונה מהקסטל כמובן. יונה וציונה. מעריצים, כן, מעריצים, ציונה יונה, כן. ככה קוראים לה, ציונה יונה, גדול. יפה. ציונה יונה גדול ואברהם יונה, והם מעריצים של שניכם. תודה, אנחנו, אתה יודע, בנים של מלך כולנו. שלום, שלום, הרי עוברים כאן. כל יהודי בן מלך. בדיוק, כל יהודי בן מלך, ארי, בית שמי. אתה רואה, הנה, נתפס, גמרנו, בית שמי. שלא יפסלו אותנו, שלא יפסלו אותנו, אני בית הלל ידוע, שלא יפסלו אותנו על גזענות, כל יהודי בן מלך, בסדר. לא, הם, לא אנחנו, אני אין לי בעיה, אני... אני מוכן להיפסל על זה. הבנתי. מה הביג דיל? טוב. טוב, מה עוד כותבים לנו? טוב, דיברנו על הנושא של... אמירה אחת שאמר היום חבר כסף... אופר כסיף בן מלך? מי? כל יהודי בן מלך. תודה רבה, זה בסדר. זה שהוא לא מתנהג כמו בן מלך, זה סיפור אחר. כותרת בועז גולן, אופר כסיף בן מלך. כמו הכותרת שעוצאת על בועז. בוא נראה, אני למד אותך איך כותבים. בועז גולן אופר כסיף לא מתנהג כמו בן מלך. לא, לא, לא. זה הכותרת, זו הכותרת. אני מחליט מה הכותרת. כן, לא משנה, את הכותרת אתה לא יכול לעשות בכל מקרה. בסדר. זה בסדר. טוב, חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, ממש לקראת סיום, יושב ראש ש"ס בכנסת. שיעת ש"ס בכנסת. כן, התראיין, שיעת ש"ס, כמובן, התראיין ואמר, כאשר עושים סגר על עיר כזו או אחרת, חייבים תוכנית מסודרת וכו' וכו' וכו'. אבל הוא מדבר, המצביעים שלנו לא מבינים, כך הוא אומר, זה לא רק המצביעים שלהם, זה כולם צריך לומר, מדוע 40 אנשים בבית כנסת לא שייך, ו-15,000 איש בבלפור, כן. דיברנו על זה, הוא צודק, אז ככה, קודם כל, שלא יבלע את השקרים המתואבים של השמאל על מספר המפגינים. כן, לא, זה רק חבלה, כי זה נשמע לא יותר ויותר. אבל כמה אלפים כן מתאספים שם. רחוק מ-15,000, אבל בשבתות ה-C כמה אלפים כן התאספו. עכשיו, אני מתפלא, באמת, איש אינטליגנטי וחכם כמוהו. הנושא של סגר הוא החלטת ממשלה. הנושא של ההפגנות זה בחסות הדיקטטורה של בגץ, שפסקה, שהן יכולות להמשיך להתנהל כמו שהן מתנהלות בשלוש עתירות, שניים שאני הגשתי ואחד שהגישו השכנים. ולממשלה אין שום שליטה על העניין הזה. ולכן זה לא גן לבוא ולומר הם כן, כאילו שהממשלה יכולה להפסיק את ההפגנות בהמוניות, המוניות במובן הזה שמשתפים בהם כמה אלפים מול מעון ראש הממשלה. הממשלה חסרת עונים לחלוטין מול העניין הזה. אנחנו חיים בשלטון של הדיקטטורה של בגץ, ובגץ זה אתה אישר את מתכונת ההפגנות כמות שהיא, נקודה. ולכן זה דמגוגיה בכל הכבוד לעשות השוואה בין השניים, לבוא ולומר בית כנסת לא, והפגנות פראיות כן. זה נכון עקרונית, אבל רק עניין אחד הוא בידי הממשלה, ולא יכול להיות שבגלל הדיקטטורה של בגץ שמקדשת מדגרת קורונה כמו ההפגנות הללו, אז אנחנו לא ננקוט בשום צעד כדי לנסות ולמגר את הנגיף הארור הזה. קראת משהו מעניין? איזה פסק דין? משהו? לא, לא קראתי, קראתי זה משהו שולח לי עוד פעם את התביעה של איתמר בן גביר נגד ערוץ 7, משהו. מיליון שקל? כן? אז זה מהיום? הגיש היום תביעה של מיליון שקל. על מה, זה שאמרו שהוא איש שב"כ?
כן, כל כן. הסיפור של רעיית בנט. כתבנו גלעד, כתבנו גלעד קליינר שלח לי, אפרופו חב"ד. מי שמכיר את איתמר בן גביר, הוא גם ייצג אותי מול בני סכנין באיזה משהו ששופט שם צחק עליהם. אתה שיחקת נגד בני סכנין? בן גביר בדרך כלל לא מפסיד בתביעות. רגע אחד, קודם כל, התביעה הזאת היא מוצדקת במאת האחוזים. אני לגמרי לא בטוח שיפסקו לו מיליון שקל, אבל פה צריך לפסוק סכום של שש ספרות לפחות. מה שהוא טוען, אבל מי שלא יודע, מה שהוא טוען זה שכשהוא היה עם סמוטריץ' ובנט, קיבל ליטופים, מכאן הודעה חדשה, עזב אותם, ואז אותו ערוץ, כך הוא טוען. לא, זה לא העניין, כלומר, זה לא העניין המשפטי. הוא טוען את זה ממש בתביעה. העניין המשפטי הוא שהוא לא איש שבק, לא היה איש שבק, לא היה לו שום, לא רק זה, הוא היה במעקב מתמיד, בלתי פוסק על ידי השבק, ופעם הראו מעקב כזה באחד משידורי הטלוויזיה, נראה לי בערוץ המחתרתי כאן. ממש הראו הדלפה של השבק, איך הוא נמצא במעקב כשהוא הולך לבית קפה. עדיין נמצא במעקב אחרי השבק. לכן, לבוא ולומר עליו שהוא סוכן שבק, איש שבק, שתול של השבק, כל קשר כלשהו עם השבק, זה עלילה בזויה, נהלכת ותמאה, שמי שכותב ומפיץ אותה צריך לשלם סכום של שש ספרות ולאו דווקא ברף הנמוך לבן גביר, ואני משוכנע שהוא יזכה בתביעה בכמה מאות אלפים, אם כי אני בטוח שלא בכל המיליון. כן, טוב, סיפור מעניין, אני פחות אוהב להתעסק בתביעות של אחרים, ממש בחצי שנייה, אילנה ואליעזר בן ארוש עולים, מה לגבי ליאת בן ארי עושים, אנחנו עושים להנחות, אנחנו לא עושים להנחות, אנחנו עושים להנחות, אם לא אנחנו לא הייתי יודעת שעושים להנחות, טוב, אז זהו, אנחנו מסיימים, ארי שמאי, שפטל, תודה רבה, מי מגיש את המבזק היום, אני לא יודע, אז אנחנו נעבור לאולפן, למבזק החדשות.